Then no hot water. תרים טלפון לשם. אוקיי, רגע. אני אדחוף אותך קדימה. טוב, תודה. 10, 9, 6, 5, 4. שמיל, שמיל, בוא תראה, יש משהו מאוד מוזר ליד השובך. מוזר? כן, משונה כזה, מין איש אבל בעצם לא. אני לא מבין. בוא, בוא, בוא תראה. רגע, מה העניין? זה נקרא לי עוד פעם. רגע, נקרא אחור. ויטיה רץ 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. שמיל! מה? בוא תראה, יש משהו מאוד מוזר ליד השובך. מה מוזר? משונה כזה, מין איש אבל, אבל בעצם לא. אני לא מבין. בוא, בוא, בוא תראה כבר. רגע, אבל מה איתך? שמיל, מה? בוא תראה, יש משהו מאוד מוזר ליד השובך. מוזר? כן, משונה כזה, מין איש אבל, אבל בעצם לא. אני לא מבין. בוא, בוא, בוא תראה. רגע, נו. בוא,